טוב, אנחנו מתחילים את השידור מסקטור 25 קבוצת דלתא. אתם יכולים עכשיו לראות את הענן הכבד הזה מאחורינו. אני מקווה שהוא ייתן לנו לסיים את השידור בשלום, כי כשיצאתי כבר ידעתי שזה מה שיכול לקרות. ארטיום, я остальные, кто не понимает на иврите, это команда, которая на русском не разговаривает. Поэтому заранее просим прощения. Здесь мне придется вести трансляцию на иврите, а потом, когда она будет готова, наложить на нее просто титры. Но я не думаю, что команда скажет что-то такое, чего вы еще не слышали. Скорее всего, будут опять же нас жалобы. סליחה שיוצא, כאילו אני מסביר לאלה שרואים, כי גם החבר'ה מרוסיה עכשיו רואים את השידור, אז הם כותבים לא מבינים כלום. אז אני הסברתי להם למה הם לא מבינים כלום, כי זו קבוצה שלא מדברת רוסית. סליחה. אז בואו נזוז קצת לשם, שפשוט יהיה קצת טיפה יותר שקט אולי. מאיפה עכשיו הרוח? הרוח מאחורה. טוב, שב אתה. שב בכיסא. אני אעמוד, שב, שב, שב. נעשה קפה. אוקיי. אז עכשיו אנחנו ננסה לשמוע מקבוצה מה היא חושבת על כל מה שמתרחש פה. מיכאי? מה אנחנו חושבים? זה תחרות, זה הכל יפה. האלה עם הסירות ועם הרשתות עושים לנו כל התחרות, זה הכל. סוגרים אותנו מקצה לקצה כל לילה. רעש. אי אפשר לדעת, באים בבוקר, לוקחים את הסירות. יש טרקטור. ביום עובדים פה זה טרקטור. בלילה, כל הלילה עם הפומפה הזאת עושה רעש עם ה... זה משאבה פה, איפה? לא, לא. בסירות. דייגים, הבנתי. יש להם פומפה כזאת, עושים רעש כשהדגים... להבריח דגים מתוך שיחים, בסדר. אבל לפי דעתי... בלילה הראשון נראה לי שהם חיו מאיזה חברה בגלל, אלה עשו עם הרעש, אבל אתמול לא עשו רעש, רק שמו את הזה, הלכו ובלילה. אבל סגרו מקצה, מדשא, משם, עד לשם. אבל זה קרה ב-2 בלילה שסגרו מפה לשם, בערב, ב-6, רק שם, בצדים, הלכו אבל בלילה. הבנתי, אני עכשיו אראה להם פשוט לחבר'ה, אני אראה את השטח. תסתכלו, זה הסקטור של הקבוצה, אין להם אף אחד שיכול להפריע מבחינת הדייגים. אז אתם רואים את הקצה של הדשא, את השיחים שם, ופה, אז מ-2 בלילה עד 7 בבוקר, מפה ועד לפה היה רשת. וזה בעצם קורה אצלהם כל לילה. גם אצלהם הגיעו, מפה עד לשם, לפני יום. לא, זה רק בלילה הראשון הלכו שם. אתמול לא, רק פה. איפה אלה? אז כנראה יש לכם אוכל יותר מדי טוב. סוברים הכל. גם שם שמים, מזיזים את הרשת לפה, עוד פעם. אבל בבוקר ממש, באחד בלילה, סגרו כל האזור. וזהו. הבנתי, אני... למה אני רוצה שאתם תדברו על זה? כי השידורים האלה בסופו של דבר עולים לפייסבוק, הרבה אנשים רואים אותם. אני מאוד מקווה שמישהו ישמע את זה, אולי גם מישהו מדייגים ישמע את זה ויבין עד כמה זה פשוט מבאס וכמה זה באסה שאנחנו עושים פעם בשנה תחרות והם לא מתחשבים. פשוט לפעמים זה נראה שהם עושים את זה בכוונה. וככה נראה, אנחנו דיברנו איתם.
הם יודעים כי אנחנו זורקים אוכל פה ובדגים, בגלל זה באים לשים רשת. אתה יודע מה הוא עשה? אני אסביר לך, אתמול אני ראיתי כל התמונה. שבאו בערב, שמו רק שם איפה השדה, סגרו, בין הסקטורים. באחד בלילה, כאשר הוא לא ראה אף אחד פה, כי אני הייתי באוהל. הוא הסתכל עם הפנס, אז כן הוא שם מפה עד שם, הוא סגר הכל והוא הלך. אתמול נראה לי שהם היו כאלה ש... אחרים. אחרים, כן. אחרים בגלל לפי איך שהם, מהר, מהר, והיו שתי צעירים, לא... לפני היו שלוש, לא? שלוש אנשים שם בסירה. כן, הקבוצה אחרת, הבנתי. כן. אתמול היו שתי... לא משנה, זה... כנראה זה איזור שלהם, זה מבינים, אבל רואים בו, להבין, רואים זה, בו ש... יש פה שאלה האם יש להם רישיון, אז איך אנחנו יכולים לדעת אם יש להם רישיון? רישיון ש... שבעיקר, אם... אני לא חושב שבלילה אפשר לראות גם את המספרים על הסירות, אז זה רק אם יש פה איזשהו פנס חזק בחוף שאפשר פשוט לכוון אותם לכיוון הסירה, ואז איכשהו לראות, האם יש מספר על סירה. אבל... אני הסתכלתי, אני ראיתי אפילו מה הוציאו. שרשום לא הוציאו כלום ברשת, סתם בלגן וירש ו... אתמול הוציאו דגים, כן, הוציאו כמה... טוב, בסדר, אז אני אומר שאנחנו ננסה באיזשהו שלב אולי לקבוע פגישה איתם. פגישה על קפה, מה שנקרא, כן? לשבת ולדבר ולהסביר להם שאנחנו מבינים אותם היטב, כי זה פרנסה שלהם. זה בעצם העבודה שהם עושים. בסופו של דבר, הדגים זה מה שהם עובדים. רק לא מבינים, אבל גם בסדר, הם צריכים להתקשר. בסדר, אבל ב- שיש תחרות, זה רק חמישה ימים, זה לא חודש. אז בזמן זה, בחופים איפה יש את הקבוצות... קשה קצת, אנחנו מדברים איתם. הקבוצות, אז... לא שלא מדברים. בוא נגיד, נא, להבין הבעיה... ש... הבעיה פה, שעוד פעם, זה כמו שאם את עובדת, לבוא אלך ולהגיד, עכשיו את לוקחת חמישה ימים חופש על חשבונך. סתם, ככה. כי בא לי. מה תגידי? לא, תגידי ש... מה פתאום? למה צריך להפסיד כסף? הם רואים שיש דייגים, רואים את האזור. יש להם... תראה, כל הצד ימין, אין משם אף אחד. כל... מיכי. איפה שהוא רוצה ללכת. אני יכול לשאול אותך, למה אנחנו שמנו סקטור פה? מה אתה חושב? למה? מה הסיבה? יפה, סקטור טוב למה? כי אנחנו חושבים שיש פה דגים, נכון? אנחנו שמים סקטור, סקטורים, משתדלים לשים סקטורים איפה שאנחנו לפי הניסיון בעבר חושבים שזה סקטור טוב עם דגים, יפה. גם אותם, חבר'ה, עם הסירה. אתה לא יכול להגיד לו, תלך תפרוס רשת שם במפרץ איפה שאין אף קבוצה, כי אין שם גם דגים. מה טעם לזרוק רשת? הוא בא לפה, כי פה זה השיחים, פה זה השרצה של דגים, זה ביצים. ואנחנו זורקים אוכל שבוע. ואתם זורקים אוכל שבוע. אז מה, זה כמו שמנחם נוסע בסירה עם אקו סאונדר, הוא מסתכל, אומר, אני רואה להקה, אני זורק רשת. אני לא, אני מתחשב בכם, בסדר. אבל עדיין, אני צריך להביא כסף הביתה. אז טוב, ננסה לפתור את זה, כי הבנתי גם מחבר'ה מ... מרוסיה, מאוקראינה ראיתי, תודה. בוא נגיד, טוב, אבל זה קצת... תשמעי, הכל זה כסף. הכל עניין של כסף, כן, אבל... כי את צריך לפצות אותם. על חמישה ימים שהם לא יצאים, כששולחים הודעות בוואטסאפ, אז זה עוצר את השידור. הראשונים שמו ככה, והלכו ככה, כמו אל כזה גדול. כן. עד זה, כל הלילה. לפי מה שאני הבנתי מה... זה שהדגים באים ככה, לא? אף אחד לא יודע איך הם באים. האמת, יש ויכוחים כל הזמן. מאיפה באים הדגים? מחנות. הדגים באים על יד החוף, הם לא באים מאמצע, לא? זה עוד דעה, כי יש דעות אחרות. יש דעה שהם כן באים מהעומק, שהמקום איפה שהם עומדים, זה העומק, לחוף הם מתקרבים לעשות איזשהו דסרט, מה שנקרא, לאכול משהו ולחזור חזרה. יש שלא אומרים שהקרפיונים הולכים נגד הזרם. הזרם הולך נגד כיוון השעון. אז קרפיונים באים יעני משם לפה, מימין לשמאל.
יש אלה שאומרים, מה פתאום? הכל הפוך. אין, כאילו, זה סיפור. איך אנחנו בדקנו את זה בזמנו? בדקנו, כן? בגרשיים. כי כשעשינו תחרות, איפה שכולם יושבים ביחד, סקטורים מאוד קטנים, 20 מטר סקטור ו-18 קבוצות. אז מישהו ראשון, יש לו תפיסה. אתה רואה אחר כך למי מי השני, כן? ולפי זה אתה חושב שזה הכיוון מאיפה באים הדגים. שבוא נגיד, בהתחלה יש לך מצד שמאל, לפעם אחת, תן, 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 אוקיי, זה משם. אבל פעם הבאה זה הפוך. אנדרי, היינו לפני מתי? ב-2017. שהיינו שם 19 קבוצות על החוף האון. שזה פרוטון. נכון. אחד על יד השני, ראית? ראית איך באו עם הרשת? לא יודע אם אתה זוכר. לא זוכר, לא בסדר. וכל הדייגים לא הסתכלו, לא... אה, נכון, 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 נכון. כל האון. זה עושים דווקא. אין מה להגיד. גם אני חושבת שדווקא. לא תשאיר, זה דווקא. כי... כמו שאני כבר אמרתי גם לחבר'ה שלכם, הרומנים מה שנקרא, שמה שקורה, ניקח 100% של הדייגים מקצועיים שיש להם רישיון, יש להם... אנחנו ממשיכים בשידור, סליחה שזה נקטע כי התקשר לשופט הראשי, אתה משהו לשאול. איפה היינו? אני אומר, יום הראשון אתה תופס דג. יום השני אתה תופס דג, אחר כך יומיים אתה לא תופס, אתה לא... יש לך ככה בראש היא משפיעה הרשתות? לא? מה ההסבר? לא, יכול להיות גם צירוף מקרים, גם מזג אוויר. תראי ב-6 בבוקר את הרשת מפה, מה אני אקשוב קודם פה? ברור. אבל אל תשכחו שבדרך כלל הרשתות שלהם זה לא רשתות קרקע. זה רשתות עליונות מה שנקרא, רשתות שעל הבורי, על הישרי, הקרפיון כמובן גם נתפס. אבל הרעש מה עושים זה ברור. זה בורח כל הדג, גם את הצפרדח בורח, לא רק דגים. מפריע לך לישון? כן. מה לדבר על הדגים? אתה ישן? שומע אותו? ישן. שעתיים. אתה ישן. שעתיים. שמענו אותם משם, מקילומטרים, עם הרעש הזה. כן, אנחנו שמענו, אמרנו, וואו, נה, עושים עכשיו בלגן. אמרתי, מסכנים האלה שם ב-6 בערב, שמים להם רשת. והקרקע אצלנו, הרגו אותם. אצלנו הגיע ב-9. ב-9 מי הגיע? ב-9 בערב הגיע, וזה הלכו ב-9:30 בבוקר. שנה שעברה, אנחנו כמעט כל שבועיים בכנרת, מצאנו רשת מלא עם דגים מתים, אני ומיכאי. פתאום היה בקיץ, הלכתי, בדקתי את ה... פתאום הוא בא, הוא אומר לי, הנה, בוא תראי כמה דגים. בלי עיניים ובלי... אולי לא הוציאו את ה... זה 500 מטר רשת, כן. אני יכול להגיד לכם מתי זה קורה לפעמים, כי כשיש את העבריינים... שזה לא עם הרישיון, ואם פתאום הם רואים את הפקח על הסירה שנוסע, הם מהפחד פשוט זורקים את הרשת ועוזבים. כן, והנה, זה באמת, זה... היה גלים, נתפס להם בעצים ובזה, לא יכלו להוציא אותם, השאירו אותה שם. מלא דגים, מלא. מלא, מלא. טוב, אבל זה צריך, הבעיה שלדעתי לרשתות אין להם איזשהו סימן ממי זה שייך. שאפשר לשייך את זה לקבוצת דייגים, ואז אפשר לדווח לפיקוח לשמורת הטבע שהם הורסים את הכנרת, ואז לפי המספר על הרשת, איכשהו למצוא את הבעלים, מה שנקרא. אבל אין כזה דבר, לא קיים. אולי בעתיד מתישהו, אבל עכשיו... קשה לחשוב על דבר. זה כמו שבזמן האחרון אני שמעתי גם על רשתות עם GPS, כי אחר כך לפעמים קשה למצוא את הרשת. אז עבר עוד פעם, נו... לא, יש להם... זה אמור. לא לכולם. ירוק, אדום. לא לכולם. לאלה שעובדים בלי רישיון... אני כבר למדתי איך הם עובדים. אם אני פה עוד יומיים, אני אגיד לך בדיוק מה הם עושים. גם שעות, הכל. אני כבר למדתי את העבודה שלהם. תעביר את הכרטיס, מה שאני אקרא, אתה לא יודע. טוב, מתחיל להיות קר, בסופו של דבר... וזה עם הטרקטור פה, אני מרגיש שאני בבניין עובד עכשיו. אתמול... ובמה אתה עובד?
Bă, și puțin. Aval po e tergar o araș mi mișa. Ata kilo lo ețata mi-a voda de clas. Azu caz, mau amar. Lo ma spicli ba voda gam coli de la do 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 do. Și ru cola șeta, ca de și ru pota damata. Ken, mașa ne șamate mi are să grona. Menela cola hopim șel kenere to amar. Și po osim amon amon dvarim. Migrașim le letim. מגרשי כדורסל, כדורגל, פה יש שום מרכז כזה עם מסעדה, בית מלון, בקיצור, רוצים להפוך את זה למשהו כזה מאוד אטרקטיבי. ומה שמצחיק, כי תכלס כמה חוף יש להם. וסליחה, 100 מטר של חוף זה אין להם יותר. כי שם זה דוגית, בצד ההוא זה כנר. אז זה אומר שזה רק החלק הזה, יש להם חוף בכלל מים. ובמצב כזה, אפשר להגיד שאין חוף. הנה, העצים האלה, הוא יצאנו אותם מהמים. הנה, הגדולים, כן. כן, הגדולים האלה. מה אתה אומר? כן. ואתמול, אתמול בלילה, פה למה? זה הרבה עצים, הרבה... מה שבא פה קרוב, לקח לנו חוטים, לקח לנו בלגן, שלם, מה שהיה פה. השנה... מחיירה, הכל עשתה פיץ, קנתה וזה, ואפילו נשתלים איתה, רק לבוא רק אוכל טוב לדגים. אוהל, מה זה? לא, אני רואה שאתם באמת מוכנים. אבל הנה. איתם לא דיברתי, עם הרשת, מתי הם באים. תשמע, זה גם לפי המזל. פה היה יכול להיות קבוצה אחרת בכלל. לפי מזל, אין מה לעשות, מה? כדור. בטח. כאילו, מה תגיד על הקבוצה מרוסיה? גישה מספר 1, סקטור מספר 1? הם לא ראו את הקרוב כזה בחיים שלהם. לא, הם עכשיו מסכנים שם בטח. השנה זה גם קשה, מה זה? לא תופסים דגים כמעט. נפלנו על מה שנקרא שבירת מזג האוויר. זה גם אחד מהצבעה. יש הרבה מקומות איפה שאין רשת. לא שמים רשתות, אבל עדיין זה לא עוזר כל כך. יש פה אנשים שנותנים לנו עצות, כאילו מה לעשות, לסגור חוף ולקחת 200 שקל. ממי לקחת 200 שקל? זו השאלה טובה. אגב, פעם היה כזה מקרה שברניקי היה פתוח, הכניסה הייתה שם עוד לפני שבנו את הכיכרות. כן, כן. ב-2005-2008, משהו כזה. ואנחנו... המחנה השופטים היה בבודקי ליד הכניסה שם. ואז השומר אמר, מה אני יושב פה? בלאו הכי אתם יושבים פה, תיקחו את הכסף. אז אנחנו התחלנו לאסוף כסף מאנשים שנכנסים. לא זוכר כמה אספנו בסוף. בסוף הוא לא בא. אז נשאר כסף במועדון, מה שנקרא, תרומה כן. מחוף למועדון, בסדר. טוב, מה אני אגיד לכם? המזג אוויר כרגע לדעתי הוא לטובה, כן? הגלים כן, לכיוון כן. החוף, דגים אמורים איכשהו להגיע. הקבוצה לידכם כבר תפסה דג? תפסה. אז כן. אתם חייבים? כן, תפסו. אנחנו עושים מה ש... כנראה זה עם הרשת, הוא יודע מתי הדגים מגיע, כי גם הוא מגיע. זה ביחד. לא, אחרת הוא היה מגיע עכשיו. לא, הוא לא בא עכשיו, הוא בא בערב. אני לא, תשמע, אם המצב כזה יישמר, הם לא יבואו. מה פתאום, היה אתמול גשם. לא, אבל לא היו גורים כאלה. היה גשם אתמול. גשם עזוב, לא... פה היה רוחות. כן? כן, כן. כי בדרך כלל הם פשוט לא יוצאים שיש רוחות. לא, היה רוחות. היה גלים, יוצאנו את האלה. יש להם הליפות, היו מוכנים לכל... בשבילהם זה טוב תמיד לגביל הזה. לא, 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 לא תמיד. עם גלים ו... אני מצטער, השידור פתאום נגמר לבד, אז לפחות להגיד לחבר'ה, כמו שאומרים אצלנו, לא זנב ולא קסקסים, זה נגד עין הרע, ונתראה כבר בעולם באינגב, כי אני לא בטוח שאני אצליח להגיע לפה שוב, כי יש לי עוד סקט, יש לי סוסיטה, יש לי גופרה. שיהיה לכולם חוט... בטוח, כן. ואתם יכולים להגיד שלום לכל מי שרואה, חברים, משפחות. לפחות יראו את זה גם בהקלטה בפייסבוק, אז אתם כשתהיו בפייסבוק,
תסתכלו על זה, תעשו לייקים, תפרסמו, נגיע ל... אולי נגיע לאוזניים של מישהו שיוכל לעזור לנו גם בקטע הזה. תודה רבה לכם, אני רץ לפני שמתחיל הגשם. טוב, ביי.